כן. כבוד הרב, אני הרבה זמן מחכה לשאול אותך שאלה, כן. ולא ויתרתי, אני מחכה כבר כמעט חודשיים של להגיע להרצאה שלך. שמעתי הרבה תשובות על מה שאני מנסה לקבל עליהם תשובות. זה ש... אני יודע שהעולם הזה שקרי, ואני יודע שיש חשבונות שמיים שמכיוון זה שאני פה והגעתי לעולם. אבל דבר אחד אני חושב אני יודע שבאיזשהו יום גם אני אמות, ואני לא אהיה פה. אז למה לי לא כבר מעכשיו להיות ליד הקדוש ברוך הוא וגם להוכיח לו שמה? למה לי להוכיח לו פה ולא להוכיח לו שמה? איך תוכיח לו שם אם אין לך גוף לקיים את המצוות? יש לי נשמה. אבל נשמה לא יכולה לקיים מצוות. אני רוצה להיות רוחני, אני לא רוצה להיות ממשי. תודה רבה לך שאתה רוצה. אני לא רק רוצה, אני חושב שיותר טוב להיות רוחני מאשר להיות גשמי. אבל יש לו כבר מלאכים, הוא לא צריך אותך מלאך, יש לו כבר, הוא רוצה אותך בן אדם עם גוף, ושתהיה יותר ממלאך. אבל בשביל לי יצר הרע ויצר טוב, למה הוא נותן לי לבחור? אני רוצה רק יצר טוב, אני רוצה רק לעשות דברים טובים. רגע, אתה מוכן אפילו לבחור במוות, למה שלא תבחר ביצר הטוב? מה יותר קשה, לבחור במוות או ביצר הטוב? אני לא מפחד מהמוות. ראיתי, במילים אתה טוב, אבל אני שואל... לא, מה זה במילים אני טוב? מה יותר קשה, לבחור במוות או לבחור ביצר הטוב? אתה מוכן ללכת... במוות, ברור שבמוות. נכון. אבל זה עדיין מפחיד, ברור שזה מפחיד. אתה מוכן... אנחנו יודעים מה יקרה אחרי המוות, אנחנו מאמינים. אתה מוכן ללכת לבית הכנסת בכל יום בבוקר? אני קיבלתי על עצמי לשמור שבת, ואני שומר שבת כהלכתה, כמה שאני יכול, הולך לכל התפילות, הכל. שנייה, אתה מוכן ללכת בבוקר השכם לבית הכנסת? אני מרגיש שזה עדיין כבד עליי. אני לוקח על עצמי כמה שאני יכול. שמעתי, זאת אומרת, אתה מוכן למות ולהוכיח לשם שמה, שאתה לא... אני מרגיש שאני רוצה להיות לידו. אני מעדיף להיות לידו מאשר להיות פה. שמעתי, אבל מה תוכיח לו? שהיה לך קשה לקום לבית הכנסת? אתה תבוא לידו... אבל למה לי לא להוכיח לו, לקדוש ברוך הוא, לידו? עוד לא הוכחת לעצמך שאתה יכול לקום בית הכנסת. אז תגיד לי, בשביל מה באתי לפה? בשביל ללכת לבית הכנסת. למה? מה פירוש? אתה רוצה להיות לידו? איפה הוא נמצא? בית הכנסת. לא. אפילו על בית הכנסת אתה לא מוכן ללכת, אתה רוצה להיות לידו. אני אמרתי שאני לא מוכן ללכת לבית הכנסת. אבל תלך, אמרת קשה לי. אני מוכן ללכת לבית הכנסת. אז תלך לבית הכנסת. אני הולך לבית הכנסת. מה יש בבית הכנסת? תפילות. לא. וקוראים תורה. לא, יש שכינה. אם יש מניין, שכינה שרויה, אתה נמצא קרוב אליו. אז אם הוא נמצא מרחק 100 מטרים מהבית שלך, אתה לא הולך. אתה רוצה להגיע עד אליו? לא, אתה מדבר משהו אחר. אולי תיכנס לראש שלי. יאללה. אני מבין את הכל, אני מבין כל מה שאתה אומר ואני גם מקבל את זה. יופי, יש הסכמה? איתי כן. יופי. אז ככה. אני אומר לך שאני רוצה להיות עד הקדוש ברוך הוא. לא בגלל אני יודע שאני צריך להוכיח לו, למה אני פה. אני גשמי עכשיו. בקיצור, בוא נקצר. אתה רוצה שאני אתפלל עליך שתלך אליו צ'יק צ'ק? אין בעיה, אני אגיד מי שבר. אבל בוא תגיד לנו מה אנחנו כולנו נוסעים פה. אבל אני אגיד מי שבר. למה לנו להיות פה ולא להיות הקדוש ברוך הוא? אבל על כל רגע שאתה פה. אתה רוצה שאני אגיד מי שברך ואתה תלך? אני לא צריך שתברך אותי בזה. אם הוא ירצה הוא ייקח אותי לבד. אז מה אתה רוצה ממני? אז מה אתה... לא, אז מה שאני מנסה שתסביר לי זה בשביל מה אני פה? אתה אומר רק תיאורטית. לא תיאורטי, גשמי. גשמי? כן. אפשר להתחיל משברך? עוד לא. אני גשמי בינתיים. תשמע מותק, אתה באת לפה בדיוק כמוני. המטרה של שנינו לעשות את רצונו יתברך, להוכיח שאנחנו באמת ראויים להיות לידו. בשביל להיות לידו צריך להיות ראויים. איך נהיים ראויים? אם שומעים למה שהוא מבקש ועושים, אז הוא אומר בוא לידי. אבל אם אתה לא עושה, מה הוא צריך אותך לידו? שהוא יסתכל עליך ויזכר. לידו יהיה לי יותר קל להוכיח. מה תוכיח? שמה? שם אני כבר יודע הכל. אז זה חוכמה? שהוא עושה לך את העבודה? למה אני צריך חוכמה אם אני לידו? עוד פעם, היית לידו והוריד אותך לפה. אם הוא היה רוצה להשאיר אותך, הוא משאיר אותך לידו.
אבל הוא שלח אותך לפה בשביל שלא תהיה לידו. בשביל שתעשה מה שהוא רוצה, ואחר כך תגיע. אני צריך שהוא יעזור לי, בשביל שאני אדע בדיוק מה הוא רוצה, בכל דבר. עזר לך אחרי חודשיים, הגעת לפה, שאלת, עניתי, לך עכשיו לבית כנסת, תעשה מה שהוא רוצה ותהיה לידו. זה קל להגיד, קשה לעשות. למה אני עושה? הנה, גם אתה עושה, לא? גם אתה עושה? מי עוד עושה? תרימו, תראה כמה עושים. מה קשה? נו, אבל חלק עושים, לא כולם. נכון, חלק כמוך וחלק כמוהם. עכשיו אם אתה רוצה להיות מהם, אלה שעושים יהיו לידו. אוקיי, בסדר, קיבלתי תשובה. ואתה הולך מחר בית הכנסת. אני בינתיים משתדל להניח תפילין בבית. קודם כל קיבלתי על עצמי שבת. נפלא. החלטתי שאני לוקח על עצמי שבת ועושה אותה כהלכתה. נפלא. בלי בערך קדימה אחורה. ומה עם שומר שבת. מה עם לקום בבוקר? וגם הולך לשיעורי תורה. מצוין. ומה עם לקום בבוקר, להיפגש עם הקדוש ברוך הוא על הבוקר? יכול להיות שזה רק בגלל עצלנות. ברור שזה עצלנות. אם היית מעריך את הקדוש ברוך הוא כל כך, היית רץ לקראתו. אם היו אומרים לך שיש אורח חשוב שמגיע אליך, היית מחכה לו בדלת, לפחות. נכון? הקדוש ברוך הוא מחכה לך בבית הכנסת. אתה לא בא לראות אותו? למה רק בבית הכנסת? הרי הוא נמצא בכל מקום. למה לא יכול להתפלל בבית? נכון, הוא נמצא בכל מקום, אבל בשביל להוריד שכינה צריך 10. בשביל שישמעו התפילות שלך צריך זכות של 10. אם אתה יחיד, אז אין לך מספיק זכויות בשביל שתוכל להטריח את הקדוש ברוך הוא כל בוקר באיזה שעה שאתה קם. אתה יודע, היה אחד... מה אתה צוחק? מה? תשאל גם את השאלה. מה, אתה צוחק עליי? אני אגיד לך, היה פעם אחד מלך, היה מלך הוא העיקר צוחק פה, חבר שלי בא איתי וצוחק עליי. שאני שואל שאלות, שעה הוא אומר לי, תשאל אותו. הוא אומר לי, תשאל אותו מה זה יקום. יכול להגיד משהו? כן. אני התחלתי לשמור שבת בגלל יניב. יפה. עכשיו זה כל החבר'ה בשכונה, אתה יודע, כאילו אחד גורר את השני לטובה כמובן. באיזה שכונה? נווה עמל, הרצליה. יפה. גם היינו בישיבה, איך קוראים לישיבה הזאת בפתח תקווה? כפר גנים. אצל הרב גרנמן. היית שם לפני שבועיים, נכון? נכון. אמרו לנו. בן דוד שלי שם גם בישיבה והכל. נשאר הרושם, מה? כן. יחד עם זאת, איציק, כאילו לפני שהוא התחיל לשמור שבת, הוא שאל הרבה שאלות. מי זה איציק? יניב? לא, זה יניב, זה איציק. כן. וזה אביחי. הבנתי. אז אני פה אמרתי לו, כאילו תשאל את השאלות, אל תתבייש לשאול אותם. הוא רוצה לדעת, אל תצחקו עכשיו, הוא רוצה לדעת מה זה יקום. כן. יקום. יקום. והוא התבייש לשאול, אז אמרת, תשאל מה זה יקום. נכון. נכון. ומה ששאל אותך לפני זה. יש לו 2 שאלות, לא שאלה אחת. אוקיי? אז תסביר לו מה זה יקום, הוא לא יודע מה זה יקום. יקום זה כל הבריאה שקמה על רגלה, ובזכותה תקום על רגליך לפני השם יתברך. בסדר? עכשיו אספר לך את הסיפור שרציתי. היה מלך אחד שפתאום הוציא גזירה ואמר שהוא מבקש מכל הנתינים שלו במדינה להביא לו בקבוק יין משובח. עד תאריך כך וכך, בשעה כך וכך, המועד האחרון. כולם רצו, כל אחד חיפש את היין הכי משובח. היה שם אחד, עני מרוד, שלא היה לו מה לאכול. אמר, מאיפה אני יכול להביא יין? אני מים בקושי מוצא. אני יכול להביא יין? מאיפה אני אביא יין? וכולם רצים, וכולם מוסרים את היינות שלהם. פתאום הוא פוגש חבר שלו עני. הוא אומר, תגיד, מה אתה עשית עם הגזירה? אתה הבאת יין גם? הוא אומר לו, לא, גם אני עני כמוך, מאיפה אני אביא? אז הוא אומר, אז מה עשית? הוא אומר, לקחתי מים, צבעתי אותם בצבע של יין, ועמדתי בתור, אמרתי, כך, מסרתי, וזהו, והלכתי. אמר, אתה יודע איך לא חשבתי על זה? הלך, מילא בקבוק מים, שפך עליהם קצת צבע, ורץ, אבל מה לעשות, הוא איחר. הוא איחר, כבר סגרו את השערים, נגמר הזמן, אבל הוא דופק, למה?
כל אחד נרשם מי מסר, והוא פוחד שיגלו אחר כך שהוא לא מסר, ויוציאו אותו להורג. דופק, דופק, דופק. השרים מלמעלה אומרים, מי שם, מי שם? אומר, הבאתי יין, הבאתי יין. אומרים לו, אחרת, אומר, לא, לא, זה חשוב מאוד, יין משובח למלך. אמרו, זה מטריח כל כך, יאללה, בכבוד, כנס. אומרים, בוא, אתה תיגש למלך, תתן לו מהיין שהבאת, אתה אחרי השעה באת. מוזגים למלך, המלך רק טעם, הקיא את מעיו. אמר, מה זה? תבדקו, שלח למעבדה, ראו מים עם צבע. הוציאו אותו להורג. זה משל לאלה שמתפללים בציבור. אדם מתפלל בציבור, אפילו התפילה שלו, זה רק עם צבע. זה לא באמת שהוא מתכוון למה שהוא אומר, הוא קורא. הכל צבע, העיקר לגמור בלה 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 בלה, גמר. אבל זה עולה עם כל התפילות של כולם מעורבה, ותפילת רבים אינה שווה ריקם. אבל יש אחד קם ב-10-11 בבוקר, דופק שערי שמיים. הלו, שחרית! רגע, עוד לא הספקתי, שחרית! פותחים, בודקים את התפילה, חרטה ברטה, מה הוא מדבר זה? הטריח את השמיים, דופק. יכול להיות לו בלגן. לכן אמרו להתפלל תפילת רבים, ללכת לבית הכנסת, איפה ששכינה, שם זה עובר, הן אל כביר ולא ימאס. תפילת רבים לא שווה ריקם, ולא עוד, אלא שצריך שיהיו בה חוטאים, כמו החלבנה בסמני הקטורת, שריחה רע. אבל אם בן אדם סומך על עצמו, מתי שאני אקום, הוא ידפוק למעלה, אוי ואבוי, זה לא טוב, זה עושה קטרוג. זה לא אומר שהוא פטור מלהתפלל, אבל הוא עושה את זה בדרך לא נכונה. אז כדאי לך בבוקר ללכת להתפלל, שווה. בעזרת השם בלי נדר. אשריך לחיי העולם הבא.